שלום וברוכים הבאים לפודקאסט ללא צנזורה. אני שר ברם דרור ברם, מצטרף אליי לפרק מספר 67. תנו לנו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב בכל הערוצים שלנו, יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, ספוטיפיי ומיקס קלאוד. היום אנחנו, יהיה לנו כמה נושאים חמים ובחירות הראשונות ל-2022 והחמישיות בשלוש שנים האחרונות. מה שלומך, אחי? מעם הבוחר הפכנו, מעם הנבחר הפכנו לעם הבוחר. מעם הספר. אם אתה מכיר את ה... מעם הספר, מעם הספר לעם הפגר. בכל מקרה. מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על מה שקורה שם? תגיד, מה אתה, איך המרגש? אז מה שאלת אותי בקשר לבחירות? מה קורה? איך המרגש? האם מישהו במתח? האם זה מעניין מישהו? כן, את כל השמאלנים במתח, את השאר שום דבר לא מעניין, כרגיל. אני חושב שאולי זה הסיטואציה שבה אנשים הכי אדישים אי פעם. מה זאת אומרת? אולי אי פעם. כלומר, תשמע, היה פה את כל העניין של החיסונים והקורונה. הממשלה ממש חלשה אל מול ארגוני טרור, בין אם יהודים או בין אם ערביים. חתמו פה על הסכם שאף אחד לא יודע בדיוק מה קרה שם מבחינת הנפקת גז. חתמו על הסכם עם לבנון שהם טכנית לא מדינה כבר, אז רק יש להם גבולות, ואת הגבולות שומר עליהם חיזבאללה. אז הספקנות פה גדולה במדינת ישראל, לפחות לדעתי. אני כבר לא ממש, אם פעם היה לי איזושהי תקווה, מרגישתי כבר שגם המפלגות שהן יותר קרובות לחופש כלכלי, כמו אומץ, שהם בכלל הם אולי סבבה עם מערכת הרפואה, אבל כל השאר הם פשיסטים לכל עניין ועניין, לכל דבר ועניין. אביר קארה עוד איכשהו מתקרב למשהו, אבל אין באמת במי לבחור. אם כבר, לכל האלה שעדיין הולכים לשלשל פתק בקלפי, אני הייתי ממליץ להם לבחור אביר קארה. זה הרע במיעוטו, נקרא לזה ככה. הוא לפחות מנסה. אבל כל השאר אפילו לא מנסים, אז אם אתם הולכים לשים פתק אחר, לא ממליץ בכלל ללכת. חבל על הזמן. ואני הולך לעלות כרגיל, לא כרגיל, אבל תמונה מהים כדי לעצבן אנשים שאני לא הולך לבחור. יש את הדבר הזה של כל מי שלא הולך לבחור, אז מה אתה הולך לים? כן, אני הולך לים. תשמע, אני מסתכל על זה ככה, אני ישבתי וכתבתי את הנושאים לפודקאסט, וראיתי שהנושאים הכי חמים זה לא בחירות. אחי, ראיתי שכתבת על זה, אתה כל כך צודק, אנשים כאילו מתעייפים, זה לא מעניין אף אחד. אנשים, מה רואים? מה יותר מעניין בחירות? הפועל באר שבע נגד ויה ריאל, מעניין. ובצדק, אחי, ויה ריאל חנתה להם לשער 75% פוזשן, ועדיין יצא 2-2. זה באמת מדהים. זה באמת הרבה יותר מעניין, ואתה יודע, בסופו של דבר שמשהו, אתה יודע, יש לך בחירות פעם בארבע שנים, יש עם זה איזושהי, גם לפעמים אנרגיה חיובית, שזה הבחירות החמישיות בשלוש שנים, תעייפת. זהו, נגמר לך, אין לך כוח יותר. אתה לא רוצה יותר. אתה יודע מה אומרים, דווקא כשאתה לא רוצה יותר לבחור, אז הכי חשוב לבחור. אחי, אני מפייק, ולא בגלל שאתה משעמם אותי, בגלל שכל הסיסמאות האלה כבר גומרות אותי. כי כל ה... מי שמצביע משפיע, כל הדברים האלה לשכל של זה, כן, אם זה מתחרה זה בטח נכון, חברו של פגרים. ואני אומר שתמיד כל מה שמתחרה זה נכון, ולכן, חוץ מהסיטואציה הזאת, הכלל מתקיים. תמיד יש יוצאים מהכלל. תשמע, אלך אני מת על זה, היה לי דיון עם אבא. אנחנו היינו צריכים את הקול שלו, אנחנו צריכים את הקול שלך פה. כן. אז אתה מכיר את הקטע שעשיתי לאמא? מה? אגב, למאזינים, ההורים שלנו בבירור מצביעי יש עתיד. שרופים. מה, שרופים? תלו בנר על השער. אבל אני אעזוב את זה.
הקטע הוא שאם לפני זה, לא זוכר באיזה מערכת בחירות, היא אמרה לי, לך תצביע, וזה, זה חשוב, וזה, ואז כתבתי לה משפט אחרי זה, הצבעתי לביבי המלך עם שריר כזה. אחי, הרגשתי את הלב של הצונח מהצד השני של ההודעת וואטסאפ. הרגשת שאתה נכשלתי בגידולך. כן, כן. אבל אין טעם היום. כלומר, אם יש טעם זה להביר קרה, ואם לא, זאת אל תלכו. אני לא הולך. אני הולך לים. שמע, בכל זאת, זה הזמן, זה... הזמן בשבילי, זה הזמן בשביל כולם. סער, זכויות יוצרים, זכויות יוצרים, אי אפשר לשיר. צודק, צודק, צודק. למרות שזה לפני זה 20 שנה בערוץ הילדים, לך תדע מה, באיזה ארכיון זה נמצא אחר הזה. תשמע, אני חשבתי שאתה הולך לים כי בדרך כלל אין לך זמן. זה נכון גם. ואתה רוצה ללכת לים. כן. סתם, אתה יודע, לשכב על החול. לשכב על החול החם, לא לחשוב יותר מדי. אולי להביט בציפורים אולי. זה קצת גדול עליי. כן, חיים משוגעים מדי. שטוטונץ. תודה שרית. בכל מקרה. אחי, אתה ראית את הקליפ הזה? ראיתי לך פעם את הקליפ הזה? מגיע עם הליקופטר כאילו לים. כן, כאילו, אין לך זמן, אתה בא עם הליקופטר. כמה מזרחי אתה? שאתה צריך הליקופטר להגיע למקומות. כמה מזרחי אתה? או שאתה מזרחי או שאתה רב עלו. לא, סליחה, סליחה, סליחה. לא הליקופטר בשביל להגיע למקומות, אלא הליקופטר בשביל קליפ. רב אלוף לא יעשה קליפ עם הליקופטר, הוא הזמן שלו דופק. וגם היום יש שיחות זום להכל. כן. בסדר, נו. טוב, רוצים לשמוע, אני יודע מה, אני חשבתי על זה, בוא ניתן בדיחות ברסס. ואז יש דקה של... דקה של בדיחות, אוקיי? פשוט דקה יאללה. של בדיחות. נותנים לצורך מרוכז. ואז נותנים את התגובה עליהם, אוקיי? יאללה. ואז אתה נותן תגובה, בסדר. קודם כל, לרגע חרבנתי, זה היה יותר מעניין מהבחירות בארץ. יום אחד הלכתי למסיבה עם חברים על גג של בניין ממש גבוה. זו הייתה מסיבה בה לבשתי בגדים כחולים בזמן שאכלתי גלידה כחולה. חבר אמר לי שממש טעמתי את השמיים. כאילו גם טעמתי וגם טעמתי. מה? אוקיי. אחרי ה-2-2 נגד ויה ריאל, הפופולריות של באר שבע עלתה, וכתוצאה מכך יש הרבה יותר חיילים שיקורים בפורום. אוקיי. בספר של קצב הוא טען שהוא שומע הכל, והוא רואה הכל, ואתה יודע, יש לו חושים מאוד חזקים, בייחוד חוש המישוש. ואוקיי, ובסוף נגיע לפאנצ'ליין. לא ידעתי שיצא ספר לקצב, אחי. קצב כתב ספר, אחי. אוטוביוגרפיה? כן, כן. תקשיב. האפיפיור אמר שכמרים ונזירות חוטאים וצופים בפורנו. וכמובן שקטגוריית החיפוש הכי נפוצה היא פורנו ילדים. אוי ואבוי, ידעתי שזה הולך להגיע. זהו, זה היה הפינה? זה היה הפינה, זה היה הפינה. כן, זה... 6, 5, 4, 4, תן לי 4 מ-10. אחי, זה היה בעיקר, מה שסיפרת זה דברים עצובים, אחי. כל מה שסיפרת זה עצוב, אחי, זה לא... זה כאילו, אחי, אתה בא דופק פה שיר של מטאליקה, סט בצ'רו, אחי. לא, פה שום מאפיין בדיחתי. זה היה פאנצ'ליין. כן. הפרמיס והיה פאנצ'ליין, אז זה היה פה מאפיין בדיחות, היה פה בדיחות. הבדיחות הם על דברים עצובים, אין ספק. בהחלט, בהחלט. אין ספק. ואיך אפשר לא... הבדיחות הכי טובות הם על דברים עצובים. כאילו מה, איך אפשר לצחוק על מישהו שהוא שמח? צוחקים על תימנים? כן, אבל אחי, תימנים לא תמיד שמחים, דוד שלנו היה דופק ערה כל הזמן. איזה מהם? לא דוד, סליחה, סבא. כן, עוד גבר נשוי. עוד גבר נשוי, כן, בסדר, נו. טוב, בסדר. בוא נעשה שטויות. אתה רוצה לעשות שטויות ביחד? יאללה, בוא. בוא נעשה שטויות, טוב. מה שאני רוצה שנעשה זה ככה.
אני הולך להעלות עמודים פוליטיים, אוקיי? בפייסבוק? איפה אתה רוצה, פייסבוק? כן, ואז אנחנו יכולים גם להגיב כללא צנזורה, בעצם גם ביוטיוב אנחנו יכולים להגיב ללא צנזורה. בדיוק, מה אתה רוצה לקחת את יוטיוב או את פייסבוק? אני בעד פייסבוק. אתה בעד פייסבוק, טוב בוא ניכנס. יש בעמוד את חוויית הדפים החדשה, יש לך גישה? כן, כן. אתה יכול להחליף את הפרופיל שלך ללא צנזורה? כן, כן, החלפתי. כשמזדמן לך תשתף איתנו מסך. כן, כן, אני יכול? אתה אמור להיות יכול. בואו ניתן. שנייה, בואו נגדיל שנייה את המסך פה. Share screen. בואו ניכנס ל... איפה זה? אופה. אנחנו פה? עכשיו, לאן אני נכנס מכאן? סליחה? בוא נראה. כנס פשוט לאיזה עמודים שאתה רוצה. תתחיל לעשות חיפוש בפייסבוק, כנס לאיזה עמוד שאתה רוצה. לאן אנחנו נכנסים? חפה, תחשוב על נתניהו. מה, זה הכי קל. ביבי, יאללה, ביבי. ביבי נתניהו הכי קל. בוא נראה, בוא נעשה כיף. בוא נהנה קצת. אוקיי. לפי כל הסקרים, אחוזי הבריאה בימין נמוכים יותר מאחוזי ההצבעה בשמאל. אם מצביעי הליכוד לא ילכו להצביע, נקבל שוב ממשלה מסוכנת של לפיד גנץ עבאס. אם תצאו להצביע, נקבל ממשלת ימין חזקה לארבע שנים. מצביעו מחל. יש לי אחד טוב. אני חושב שיש דברים יותר נכונים לעשות עם האצבע שלי באותו יום. לעשות עם האצבע שלי באותו יום, זה להצביע... למחל זה נמצא בדיוק קצת מתחת לדחוף אלה, אצבע לתחת שלי לתחת של עצמי קל להצביע למחל זה נמצא קצת מתחת מלדחוף אותה לתחת כן אבל תכתוב מי לדחוף כן כן יאללה לדחוף אותה יפה מאוד יאללה היידה נקסט הבא טוב יאיר לפיד הבא טוב יאיר לפיד יאיר לפיד. יאיר לפיד ראש ממשלה, כמובן, יאיר לפיד. בוא נראה מה יש לנו, מה יש לנו? מה יש לנו עכשיו? 35 דקות. וואי, איזה חופר. תשמע, וואי. אחי, פשוט תרשום לו, מה אתה חופר? למטה, מה אתה חופר? אנחנו דור צעיר, צריכים גרסה, מקוצרת. איבדנו, צריכים גריסה מקוצרת, איבדנו את, שנייה, יש לי טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב. איבדנו אותך אחרי הפסקה הראשונה, במלא לקח, אחרי הפסקה הראשונה, היא לקחה לנו, שנייה. מה אתה רוצה להגיד? לקחנו שלושה חודשים לקרוא אותה. למה שלושה חודשים? כי הוא היה ראש ממשלה רק שלושה חודשים. יאללה, תן בראש. היידה, מי עוד? היידה, לאן הולכים? שס? מירי רגב, אחי. או, קל. או בן גביר. או בן גביר. בן גביר כבר השארתי להם. השארתי להם בעמוד שלהם ב... אבל הם אחים, הם אחים. לא, למטה? כן. הם זורמים עם הבדיחות שלי. לא, כן, הנה, היית אמר בן גביר. כן. מרב מחיאלי מסיתה, יאיר לפיד מסית, בני גן מסית, להם מותר, הם ממלכתיים, הם נאורים. הם מקבלים את האחרים בכלל, מפחדים. אל תשתמש בסיסמה של ביבי. מה קורה, ביבי? בוא נלך משהו כזה. אתה מעתיקן. מנתניהו. היידה, אמרנו מירי רגב? מירי רגב, חייבים לעשות מירי רגב, בוא נעשה מירי רגב.
וואו, וואו, בואנה, 362 אלף, בואנה, היא לא פריירית, מירי. תשמע, הנה, השמאל, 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 מה יש לא, לא, תעלה למעלה, לא, בואנה, זה, היא לא מפרסמת פוסטים, מה זה, חבל על הזמן. היא לא יודעת לכתוב. לך למישהו אחר. לא, לא, בוא נכתוב לה, בוא נכתוב לה. בוא נכתוב לה, בוא, מה? כן, אבל זה דברים מלפני יום, זה חבל על הזמן, לחשוב על משהו... לא, זה פשוט צריך לכתוב. בני גנץ, בני גנץ. את לא מעלה פוסטים. יש מצב, את לא יודעת לכתוב? כמון, מן. איך להשיג תביעות? נו. זה לא להשיג תביעות, זה בני גנץ. זה שאלה. בני גנץ. זה שאלה. את לא יודעת לכתוב פוסט. או, סבתא רבקה. פתחנו את הבוקר בריצה בחוף הים של תל אביב, ביום שלישי רצים לקלפי עם הפתק. אוקיי. מדי, זה... לפני... 57 דקות, קרי. וואי, איזה סחי. וואי, איזה סחי. המגד... זהו. וואי, פשוט סחי. כן. או אולי תתייג את חבר קרא לי סחי. או תייר שאל, תייר שאל אותי מה זה להיות סחי. תייר... לא, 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 בכוחי. או, תייר שאל אותי מה זה סחי. כן, הנה. נתתי לו. בבקשה. הלאה, הבא בתור. מי יש לנו עוד? ישראל כץ? ישראל כץ? מה יש לו? הנה, בבקשה. עלק פאבליק פיגר. הוא לא פאבליק פיגר. גם על זה שרת הכבישות והנמלות תנסה לקחת קרדיט? תרשום כן. כן, מה? היא תנסה לקחת קרדיט. כן? היא תנסה לקחת קרדיט. תגיד, לענות, יש מצב... לענות, על, לענות על שאלות שהן שאלות, נו, נו, עלה, לא עולה לי המילה, שאלות רטוריות. כן, אבל... ישראל כץ הוא, הוא... מה העמדה שלו עם ועדים? הוא לא זורם איתם? אני לא זוכר. מה? הוא אחד הזורמים. בוא, בוא נעבור הלאה. מי עוד יש לנו ככה על המפה? מי עוד יש לנו? זנדברג, לא? מרב מיכאלי. מרב מיכאלי? אה, מרב מיכאלי, נכון. וזה, ו... נראה לי, הנה, מרב. מרב, בלי יוד. בוא, אנחנו... מרב. כן, מרב, בלי יוד. מרב, כן. אה, רבין. אה, רבין. כן, פורנו אסונות זה כיף. קוראים לו רבין או רבינה? מה? שהוא אישה. כזה מטומטם. אולי נעשה משהו אחר, אולי נעשה משהו אחר. יש לך אולי איזה משהו בראש? לא, לא ניקח על... אולי לא ניקח על רבין, אתה יודע, הוא נרצח. תמיד שהשמאל לא יודע מה... תמיד שהעבודה לא יודעת מה לעשות, הם חוזרים לרבין. יודעת... כשהעבודה. כשמפלגת. כן. העבודה לא יודעת מה לעשות, היא חוזרת לרבין. היא חוזרת לרבין. כן. יאללה, יש לך עוד? יש לך עוד? עוד מישהו שאתה רוצה? לא נגענו עדיין בחברי כנסת ערבים, שר, אני חייב להגיד. אני, כמה עוקבים יש להם? מי, אחמד טיבי? תביא את אחמד טיבי. הוא הכי מוכר. וואו, אחי. אין לו בעברית בכלל. כן, לא רואה בעיניים. כן, fuck, fuck you. יש לו בכלל תגובות בעברית? בטוח. לא, אין, אין כלום. אחי, מכונה. בוא נשאיר תגובה בעברית, בוא נראה מה יש. אה, כן, לרשום לו משהו בסגנון... מה לגבי, מה לגבי לפנות לקהל, לקהל היהודי שדובר עברית? שמע... קהל הבוחרים דובר העברית נמצא פה ביובש. תן לנו. תן לנו איזה משהו. ת,
תן לנו משהו. כן. נמצא פה ביובי, מתייבש, לא נורא. נמצא פה ביובי, אחלה. מי עוד? איילת שקד? תן לי זה. תן לי איילת שקד. 233,000. יאללה, סבבה. דרך אגב, זה, אתה יודע, זה ברוך שזה בתשלום, כן? שחצי מזה זה בתשלום. בדוק, בדוק, נו. בוא, כן, אתה מדבר עם מישהו לך. שמבין משהו. כי כנראה יש לנו פוסט מלפני שעה, איזה יופי. לפני סקר וגמות, מכון פוליטיק קלאב מסיים מגמת עלייה חדה בתמיכה בבית היהודי. אם צריך שכן לשמוע ממה זאת על יום בחירות, יעבור את אחוז החסימה. זה ראשון, אבל מי נצמח לא? אבל מי נצמח לא? רגע, רגע, רגע. מה? הבית היהודי, אחי, כל הגרף הזה זה ירידה משמעותית. ואז עלייה, אחי. תראה, תראה את המכון. תסתכל את התוצאה. כל הגרף, כן. לכל הגרף הזה יש ירידה משמעותית. אני, לא, לא, לא. עד יולי אתם, אף אחד לא תומך בכם. זה אחד. כן. עד יולי. ביולי אין לכם תומכים. ביולי אתם לא עוברים את אחוז החסימה, גם הפעם. אין לכם תומ... כן. בוא, אני חייב להוציא אימוג'י של צחוק. לא, זה... לא, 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 הזזת את הפאנץ'. מה? זה אמור להיות... ביולי אתם לא עוברים את אחוז החסימה, וגם היום. בסדר, אפשר לחצור על זה. ביולי אתם... לא, ביולי הם עברו. לא, סתכל, מה? יולי, 1.7 אחוז, זה לא עבר את האחוז חסימה? ביולי לא עברתם את אחוז החסימה? וגם בנובמבר לא. וגם לא, וגם לא ביום שלישי, וגם ביום שלישי לא תעבור, סליחה. נראה לי שאת צריכה למצוא מישהו אחר שיעשה לך את הסקרים. מישהו יותר אותנטי. אובייקטיבי. אחי, מה זה אותנטי? מה הקשר? תן לי, תן לי, תן לי. אתה כזה בן אדם מאוסטרליה, אחי. מה הקשר אותנטי אבל? תן לי, תן לי, יש כאן פאנץ', יש כאן פאנץ', יש יותר אותנטי. יותר... איך אני אגיד את זה? יותר פשוט. יותר טבעי. לא, לא, לא הלך טוב, לא הלך טוב, סליחה. אני לא מבין את זה. שנייה. תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. העתקת? כן. רגע, רגע. את צריכה... את צריכה... את בן גביר. מישהו מן ה... מן הצמח. בשביל זה נשארתי עם הבדיחה הזאת? אחי, אני מפסיק את המדור הזה. די. מציתי אחרי הבדיחה הזאת. אני מבין לגמרי, הכל טוב. זה היה cold blood, אחי. הדבר האחרון שעשית. אני נהניתי מאוד, אני לא יודע מה איתך. כן. טוב. בוא נעבור לנושא הבא, גם בעולם הפוליטיקה כביכול. קניה ווסט עם ביטויים על ישראל. אני אגיד לך הכי תכלס בעולם, you don't fuck with the Jews, אחי. אחי, פשוט הרגו אותו עכשיו. ברור, אחי, הוא... חתכו לו משהו כמו... הוא היה בהון עצמי של 6 מיליארד וירד לאיזה... 6 מיליארד? 6 מיליון או משהו כזה. כן, יש לו מלא כסף. איזה בן אדם סתום.
בסדר. אבל תראה, צריך להבין משהו לגבי הבחור הזה. נו מה? הוא לא שפוי. בדוק. יש לביל בר קטע עליו, על זה שהוא כאילו היה מודאג. אם זה היה היטלר, הוא היה ממש מודאג. ואז הוא פעם אחת שמע אותו ברדיו, הוא אמר, וואו, וואו, בן אדם מסוגל. וואו, תנק יו, he's just a black guy. כי לבלאק גייז תמיד יש איזושהי תקרה. אם אתה לבן, אתה יכול להשתלט על דברים. כן, אני מנחש, אני יודע. בכל מיני לא לקחו אותו ברצינות ממש, לא צריך לקחת אותו ברצינות. בואו נתקדם. גם בארצות הברית אף אחד לא לקח אותו ברצינות. כן, אבל הרבה אנשים לקחו אותו ברצינות, כי הפסיקו לו חסויות, אחי. נתנו לו בראש. תשמע, אתה יודע שאני צודק. אחי, אתה לא מתעסק עם היהודים, אנחנו מאפיה. המאפיה השקטה. תשמע, אתה צודק. אין מה לעשות, זו האמת. אין מה לעשות. סבבה. בוא נמשיך לנושא הבא. מאוד מסוכן, מאוד קצר הנושא הזה. אני מאוד אוהב לעשות נושאים קצרים. אין לנו נושאים קצרים. לפעמים, אוקיי. אלא, שנייה, תקשיב, יש חשיפה שביידן התקשר לאדמור מסקוירה בשביל לקבל תמיכה. מי זה אדמור מסקוירה? אני שנייה בודק. תמיכה ממה? תמיכה בבחירות בארצות הברית. אוקיי. בבחירות של הנציג הדמוקרטי לקונגרס. אוקיי. והוא נתן לו? אני לא יודע. הנה, רשום פה, באוקטובר 22, שוחח עם הנשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, שביקש את תמיכתו במעמד הדמוקרטי לקראת הבחירות לבית הנבחרים של ארצות הברית. אחי. יש משהו שמצחיק אותי, יש מאמנט. כמו יש מאמנט? יש מאמנט. שזה של החרדים, של המאמות החרדיות. אבל תשמע, אדמור מסקוירה זה טוב. אני מקווה שהוא לא ייתן אותה תמיכה למיסטר ביידן. אני אוהב את טראמפ. טראמפ היה בעדינו. טראמפ היה משלנו, לא יעזור כלום. טראמפ זה אח. תשמע, זה ידוע שמנהיגים... של העולם החופשי, פונים למנהיגים דתיים בשביל לקבל קצת קולות. בדיוק, נו, מקוששים קולות. פונים לכל שירו כלום בשביל לקושש קולות. אין מישהו שאומר, אין מישהו שאומר, עצם זה שאני פה אני ראוי. לא, לא, בוא תיתן לי פה, בוא נעשה דיל פה, בוא נעשה פה, שם. זה מעייף. יהיה לך טלפון ישר אליי, סמוך עליי. סמוך עליי, תקשר אליי. סמוך עליי, תקשר אליי. אחלה. יאללה, מפרגן לאדמור, מפרגן לו. יאללה, שירוויח, יאללה, אתה בחור יאללה. חשוב. יאללה. טוב, בואו נדבר על צוקי והמניה של פייסבוק. דזוק. אני רוצה לדבר איתך. אני רוצה, נשאיר את הספורט לאחר כך. בוא תגיד לי, אתה מומחה פייסבוק, שער ברם מומחה פייסבוק. שכותבים מומחה פייסבוק בגוגל, אני מופיע ראשון. בואו נראה. גם שני, אני חושב. ראשון כן, שני זה פייסבוק עצמם, השאר אני לא מכיר אותם. הלאה, הראשון זה סער, שני זה לא מכיר אותם, לא אכפת. לא משנה, אנחנו לא עושים פרסומות לאנשים שהם לא אני. פאק אוף. פאק אוף. 3, 4, 5, 6, אתה גם 6. כן, במנוע שאני לא מקבל ממנו כלום. לא יודע, נו. כן, טוב, אז שמע, זה בסך הכל זה, הוא יצטרך להמציא את עצמו מחדש, פייסבוק בכללי, אנשים נושרים לטובת, נכון, אינסטגרם נחשבת כחלק מפייסבוק, אבל אנשים נושרים לטובת טיק טוק, לטובת יוטיוב, לטובת דברים כאלה. לטובת טוויטר. לא, לטובת טוויטר קצת פחות, למרות שיש לנו כמה חברים שנכנסו לשם חזק לאחרונה, כמו מידן שהתארח אצלנו, זורק שם פאנצ'ים, מתעלל באנשים בטוויטר, וחוסמים אותו על ימין ועל שמאל.
תשמע, ביום שישי מסק אמור לקבל את השליטה כבר. וואלה, זה חדש, כאילו זה יחסית חדש, הייתי בטוח שכל הזמן הוא פלירטט עם העסקה הזאת, וכל פעם הוא ירד מזה לפי מה שהבנתי. לא, הוא הולך ללכת על זה, זהו. אבל זה מוזר, למה שהוא יקנה רשת חברתית שהוא... סליחה. שהוא אולי הבן אדם הכי מוביל ברשת הזאת. לא מבין. הוא לא הבן אדם הכי מוביל ברשת הזאת. בין המובילים אבל. כי זה עניין של השקעה, וזה עניין של הוא רוצה פלטפורמה שהיא יותר חופשית. זה מה שהוא אמר, הוא רוצה פלטפורמה חופשית, הוא רוצה פרי ספיץ'. כן, בהצלחה, אחי, עד שדברים לא יבואו לו בטוב בעין. זה גם נכון. ואגב, טוויטר מומחים בפרי ספיץ', והם פשוט, מה שהולך שם לפעמים זה סדום ועמורה. לא, לא בקטע של פורנוגרפיה או משהו כזה, אלא פשוט התחת האשמות וגועל נפש הדדי, וזה כאילו, זה הפלטפורמה. זה לא בג, זה פיצ'ר, זה הקטע. יש לך מעט מאוד תווים לנסח משהו, לנסח רוע מוחלט. יש לך כמות מצומצמת של תווים כדי שתוכל להראות לכולם את הזין שלך. בדיוק. אז המנהל של פייסבוק בירידה ובצדק, וזה לדעתי, הם הגיעו למה שהם היו צריכים להגיע. כרגע המוצר החזק שלהם זה הקהילות, קבוצות בפייסבוק. יש להם גם את המרקטפלייס שאין במקומות אחרים, אבל כל השאר יש לך גם במקומות אחרים. אז מה הם יכולים לעשות כדי להציף את ה... להמציא דרך בה הם יכולים להשאיר את אנשים בפייסבוק. אין לי דרך אחרת להגיד את זה. כבר לא מעניינים. הם הכניסו את הרילס, הם כאילו עושים את הכל מקום 3 או מקום 4 מאחורה. אתה מבין? טיק טוק יזמו משהו, אז הם חיכו את טיק טוק. אינסטגרם עשו משהו, אז הם חיכו את אינסטגרם, שעוד, אתה יודע, בהתחלה. וואטסאפ עשו משהו, אז הם קנו אותם. אתה יודע, זה כאילו... הם כבר לא חברה יצרנית כל כך. הם לא מייצרים דברים חדשים כל כך. מייצרים עוד פה, עוד שם, מדברים על מטאברס, על דברים כאלה, הם כבר, אבל הם לא פורצי דרך. והם גם לא חברה שכולם רוצים לעבוד שם. תשמע, יש להם יוזמה, זה שמעתי מצוקרברג, שהוא רוצה להפוך את הרשת החברתית למשהו שיותר מוחשי. כן, מטאברס. כן. שזה מעניין. בהחלט ייקח לו המון זמן להגיע לשם. יש לו, אני חושב שיש לו את הכסף לזה. זה לא רק עניין של כסף, זה עניין של חינוך שוק. כן. זה עניין גם של זמן, של כמה אנשים התרגלו למטאברס, למשקפיים תלת מימד, כמה הם התרגלו לזה שכל החיים מסביבם הם חיים לא אמיתיים. כמה זה ידכה אנשים. זה יהיה מדכא. אתה חושב שכל החיים שלך טובים, אתה רואה, שומע וזה, ויכול להיות שגם עם משקפי מטאברס אתה תריח דברים שהם אמיתיים, ולא. וזה לא, זה לא אמיתי. כן. שמע. זה משהו צפוי אבל. אני חושב שכדי שנעבור לנושא הבא, אם כן יש לך משהו להרחיב על זה. תשמע, אני חושב שזה יהיה מעניין אם בשלב מסוים יגיעו למצב שאתה שם משקפיים של תלת ממד ואתה יכול להיות באמצע משחק כדורגל. מה, לראות את המשחק כאילו דרך ה... דרך הדשה של צופה בקהל. זה מעניין. מעניין. כי אתה במילא לא רוצה לגעת באף אחד שצופה בקהל. אני יכול להבין. כן, אז אולי אני חושב ששם זה יעבוד יותר טוב. אם אתה רוצה ללכת לאירועים או דברים מסוימים של צפייה, שאתה רוצה להרגיש ממש כאילו אתה שם, אז זה יעבוד טוב. אבל אם זה נגיד, בוא נפגש לחברים עם קפה, לקפה, בצורה וירטואלית, כולנו בבית שותים קפה שלנו, אבל אנחנו נפגשים בצורה וירטואלית, אני חושב שזה יעבוד לאנשים מסוימים, לניו אייג', לאנשים מדור חדש, שמתעצלים לצאת מהבית, כן. יש הרבה כאלה. הנפט המרוכז. מה שאתה מרוכז, אמרת שאנשים מתעצלים לצאת מהבית. כן. גם אני באתי ריכוז. אבל זה נראה לי יעבוד הכי טוב, נגיד לחבר'ה כמו כמונו, שלא נולדנו לזה,
באירועי ספורט, או באירועים דברים מסוימים. זה יכול להיות מגניב, הפוטנציאל של זה גבוה, אבל זה באירועי ספורט, זה לא בהכרח פייסבוק. אני לא יודע כמה הם יצליחו להדביק את הפער בין התדמית שלהם, שהיא תדמית לפלטפורמה ישנה שצריכים ממנה דברים, לבין פלטפורמה שבאמת מעניין מה שקורה שם. אולי לסוג של הפקה הוליוודית, אבל. יכול להיות. אתה רוצה להרגיש כאילו אתה בסרטון שם. זה לא הפקה הוליוודית. זה לא, זה... תחשוב לעצמך שיהיה איזשהו מכשיר, נכון יש את המכשיר הזה שמודד את הריצה, ששחקנים שמים על עצמם. שמים. תחשוב שיהיה איזשהם משקפיים או משהו כזה שהם ישימו נגיד על האוזן, או פה על המצח, או בתור איזשהו מעין חוט כזה, שאתה תוכל להיות השחקן, כאילו אתה תוכל להחליט דרך איזה עיניים אתה רואה את המשחק, וככה גם להכיר את המשחק הרבה יותר טוב. זה נגיד יכול להיות מגניב, אבל אני לא רואה את זה קורה במטאברס. אני רואה את זה שמישהו אחר יוזם דבר כזה. ואז בכלל נשים צריכות לשכוח מתשומת לב של גברים בזמן משחקי ספורט. אני לא הייתי אומר, אני אומר גם, אני חושב שהסגנון של הסרטונים גם משתנה. כי אתה מכיר את זה שיש לך סרטוני תמונות תלת ממד היום, שאתה יכול, או סרטוני תלת ממד? נו. אז לפעמים, אז אנחנו יכולים לראות את הסרטונים האלה מתוך המסך. מה יקרה אם אנחנו נהיה בסרטון? נרגיש כאילו אנחנו שם בסרטון. ברמה של, אני מסתכל ימינה שמאלה, אני רואה הכל. נו, זה אחי, זה המשקפי תלת ממד. לא המשקפי תלת ממד, המטאברס. המשקפיים הגדולות האלה, זה כבר קורה, כן. זה קיים. קיים אפילו כמה שנים גם... כבר, מציאות מדומה. אז אם יש גם כאילו דקה של סרטון כזה, אתה מבין מה אני אומר? אם יש נגיד סרטון של דקה, שאני רוצה לראות דקה בלופר של משהו מצחיק. עכשיו תחשוב איך אתה מרגיש אם אתה רואה את המשהו מצחיק ממסך של הטלפון שלך, או אם אתה רואה את המשהו מצחיק, כי אם אתה שם. כן, כאילו אם אתה בקהל, מעניין. אם אתה בקהל או אם אתה מעניין. מרגיש כאילו אתה שם. מעניין. זה מעניין, כמובן זה סטרימינג, אז... זה בתשלום, אבל זה יכול להיות ממש ממש מגניב. כן. מי יודע, אולי יכול... אנחנו נשנה את הכל. זה יכול להיות ממש מגניב וממש מסוכן. בהחלט. אבל, בהחלט, כן. טוב, בוא נמשיך, בוא לספורט, בוא נדבר על הספורט. בוא נדבר על, על שריף המולדובנית ש... לא בעתה פעם אחת לכיוון השער של יונייטד אתמול, זה היה מכבש. אני בהלם עד עכשיו שיונייטד לא הצליחו לנצח את המשחק הזה 5-6-0. לא היה לשריף שום סיכוי, לא החזיקו בכדור, לא בעיטות למסגרת, לא איימו בצורה כלשהי, לא היה שם כלום. ואפילו קריסטיאנו רונלדו כבש. לא שאני מזלזל בקריסטיאנו רונלדו, אבל אני אומר דבר אחד, שהוא הביטחון שלו עולה. עכשיו עוד משהו שראיתי של נגיד הנתונים משוגעים, אין בעיטות לשריף, אין בעיטות למסגרת, החזקת כדור 25%, אבל אני מניח שבמשחק זה ירגיש עוד פחות מזה. מסירות למנצ'סטר יונייטד פי 3 כמעט יותר מסירות, מסירות מדויקות. כלומר, אני לא ראיתי בחיים שלי מסירות מדויקות בסטטיסטיקות מעל ל-80 וקצת אחוז. מנצ'סטר יונייטד עם 91 אחוז. זה היה לא כוחות. פשוט לא כוחות. לא היו התקפות בכלל לשריף. אז אני בתור אחד שלא ראה את המשחק, כן, לא ראיתי את המשחק אתמול. הקבוצה עצמה בתהליך של בנייה ובתהליך של התקדמות. כלומר, אתה רואה גם קריסטיאנו רונלדו חזר אחרי השעיה שהייתה לו. כלומר, יש פה התנח, המאמן החדש, ממש בוס לכל דבר ועניין. וזה עושה טוב לקבוצה, הם לוחצים, הם מותחים את הגבולות, הם מגנים טוב, הם שומרים על הכדור, הם פשוט משחקים יותר טוב, משחקים כדורגל. וכדורגל מודרני. וזה הקטע. עכשיו, מה שיקרה זה שהם יצטרכו לנצח את ריאל סוסיאדד לפחות 2-0 בשביל לעלות מהמקום הראשון.
אם אני לא טועה. תן לי שנייה לבדוק. כן, אם ינצחו, יצטרכו לנצח אותם 2-0. בשביל לעלות מהמקום הראשון, אם הם יעשו את זה, הם יקבלו הגרלה נוחה יותר. גם הליגה האירופית זה לא צ'יפס. זה לא פשוט. אז כלומר, יש שם קבוצות כמו ארסנל פה, ופנרבחצ'ה שהם לא רואים בכלל, ודינמו קייב, ולאציו, ומונקו. כלומר, יש פה מועדונים ברמה טובה. אם מכבי חיפה מנצחת פיינורד. בזה. אם מכבי מנצחת בקרוב, אז גם מכבי חיפה. מנצחת? אם הם מנצחים? אם מכבי חיפה מנצחים את בנפיקה, כן. כן, אבל הם לא ינצחו את בנפיקה. לא. כן. זה מעניין, התהליך שקורה שם הוא מאוד מעניין, של הפסיק להיות לוברים, לוטרים, לוזרים. כן, הם צריכים לנצח, אבל או יכול להיות שהם יכולים להוציא טקו ושיהיו ויפסידו? יכול להיות. אם הם מנצחים, הם במקום השלישי. תשמע, מה שקורה עם מכבי חיפה, זה, בואו שנסתכל על הטבלה שלהם רגע. מכבי חיפה בצ'מפיונס. אני לא יודע מה הקריטריונים, אבל כן. כן, הם, תשמע, בהפרש גולים הם לא ייקחו. אבל בנפיקה, בואו נראה, יובנטוס ניצחה רק את חיפה וחיפה ניצחה רק את יובנטוס. כן. אז מה שקורה שאם חיפה מוציאה טקו עם בנפיקה, טקו, הם עולים מעל יובנטוס. אפילו לא צריכים לנצח. כן. כן. אם יובנטוס מפסידים, אם הם לוקחים את זה בשתי הידיים, הם הולכים את זה בשתי ידיים, אין סיבה שהם לא ינצחו את המפגש הזה. הם לא אפילו, אמרתי, הם לא צריכים אפילו לנצח את זה. מוצאים טקו, וזה זה נגמר. כמה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אם הם מנצחים, הם עולים לגרופ סטייג'. כן, אני עכשיו מתאר, אני עכשיו מסתכל לראות איך, מה, באיזה מועדים. כן, המשחק הוא באותה שעה. ככה שהם, לא תהיה אפשרות לדעת מה הולך לקרות. מעניין, מעניין. כן. זכור חזק. בדיוק. טוב, בוא נעבור הלאה, אחי, אנחנו צריכים לתקתק קצת עניינים. גל מקל פורש, אחי. אנחנו מודים לגל מקל, ואני לא שומע אותך. גל מקל פורש. זה כן, מאוד מודים לו. תודה רבה, הגיע בזמן. הישראלי השני ב-NBA, אחי. ישראלי השני ב-NBA. במשחק מסוים, הוא ועמרי כספי שיחקו באותו יום. במשחק אחד. ואז היה שני כדורסלנים ישראלים על הפרקט בליגה הטובה בעולם. כן. אני חושב שזה היה ב... איך קוראים לזה? ב... נו, ב... נו, פסמק. אין לי? זה היה בפרי סיזן, אם אני לא טועה. כן. לא פרי סיזן. תחילת עונה. אם אני לא טועה. כן, 2013. כן, שיחק בקבוצה האהובה לך. בדלאס. כן, אני נשאר שם עוד שנה לוקח אליפות גם. כן. כן. לא, מה נשאר שם עוד שנה? הוא היה שם ב-2013, אחי. נו, מה קרה ב-2014? לא קרה כלום, זה היה סמנטריה. 11. ב-11, הם זכו. לא משנה, אז היה נשאר שם עוד שנה, זה היה גם מגניב, אבל... כן. טוב, אני מכבד את גל מקל, והוא עדיין כל פעם נקרא לנבחרת, בא, ייצג אותנו בכבוד, ובאמת, שפו גדול למקל. זה בעניין הזה. בעניין אחר, אני מבקש מכם לעשות לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב לערוץ שלנו, בין אם זה מיקס קלאוד, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט וספוטיפיי.
תן לנו קצת איזה עצה. אם היית מגלה שהחבר שלך שוכב עם אישה אחרת, היית מספר? נגיד החבר שלכם מתחתן לפני 2.5 ואז הכיר מישהי והתחיל לשכב איתה לעתים רחוקות, פעם, פעמיים בחודש. נגיד שהוא סיפר לכם את זה בסוד. ברור שהוא סיפר בסוד. האם היית מספר למישהו או היית מגלה לאשתו? לא. לא ענייני. אני לא אביר על הסוס הלבן. סיפר לי, אני החבר. זה לא ענייני. אם הוא החליט לספר, הוא החליט לספר. None of my business. זה להכניס את עצמך לבוץ, שאם מספרים, שאתה לא אמור... תחשוב שאתה אומר דבר כזה, גם אשתו תתעצבן, גם אתה לא תהיה חבר שלו. יותר, אתה יוצא רק רע. אני הייתי רק ממליץ דבר כזה, אם הוא ממשיך ליזום מפגשים מעולה, אם לא, זון אאוט. זון אאוט. אתה יכול פשוט להפסיק להיות חבר שלו. ממליץ. אם זה, אתה לא המשטרה. אתה רק בוחר, מה אתה עושה? זה הכל. בדיוק. זה הכל. אל תהיה גאון. טוב, בסדר. עצה הבאה? זה המהיר. כן, אין סיבה שזה יהיה איתי. כן. יש לנו עצה מאיזה ליידי. From a lady. מאיזה גברת גברת. גברת מגונדרת. יש לי סטוץ שאני רוצה, אבל אני ביישנית. מה לעשות? היום, יש לי סטוץ, אבל אני די ביישנית ואני ממש רוצה את זה. חרמנית, בבקשה, אל תשפטו. תודה. אף אחד לא שופט אותך. עצות. שימי כאילו wear protection ולכי תרביצי, מה? למכפת. יאללה, פנקוטה. כן. כאילו לא, לא עשרות אלפים עושים את זה כל יום, אם לא מאות אלפים בישראל. יאללה. לא בישראל, מאות אלפים בישראל? כן. מה, סטוצים? מאות אלפים כל יום? כן. אנחנו רק 9 מיליון איש. בוא, אני מדבר איתך גם על יזיזים יזיזות. אה. זה לא סטוץ אבל. זה סוג של סטוץ. טוב, בוא לא נכנס לסטטיסטיקות. כן. אבל אף אחד לא שופט אותך. לך על זה, תדעני, מה יש? אתה רוצה לעשות סטוץ? תעשי סטוץ, בכיף, כפרה. כן. טוב, מהר. או, אחת זה, זה, זה נראה לי מצחיק. אוקיי, אף פעם לא יצאתי עם בתולה. אתם חושבים שפספסתי משהו? לא. כשהייתי בתיכון אני זוכר שרציתי להרגיש איך זה לצאת עם בתולה. לא רציתי סטוץ עם מישהי שרק מחפשת לבית עם בתולים, אלא מערכת יחסים עם מישהי שמוכנה להתגבר על הפחד והכאב הצפוי בגלל שהיא סומכת. מה, אתה פאקינג מטפל? מטפל רגשי וגם מזיין רגשי? נו. זה לא היה הדבר הכי חשוב לי. אף פעם לא פסלתי מישהי בגלל שהיא לא הייתה בתולה. ובטח לא הייתי יוצא עם מישהי רק בגלל שהיא כן. לפני כמה שנים כבר חשבתי שזה לא ריאלי לחפש בתולה בגילי, בלי להתפשר על דברים חשובים יותר, כמו אופי ואפילו מראה חיצוני. ודי שכחתי מהשאיפה הזאת עד שהכרתי מי שגרמה לי לחשוב על זה שוב. מדובר בחרה מאוד יפה אבל בישנית, לא אחת שתאבד את הבתולים בסטוץ, וצעירה ממני בכמה שנים. חלקי 2 פלוס 7, אל תשכח. היא חייבת להיות לפחות בת 19. נכון. קצת אחרי שהכרנו, עשיתי בשבילה משהו נחמד שמאוד עזר לה, והאון אבסורדי אחר כך נהייתה מאוד קרה וסגורה כלפיי. קיבלתי מדי מקור מהימן שיש לה קרש רציני עליי ושהיא מפחד שישים לב לזה. אם מגלה שהיא בתולה, זה יכול להעיר בצורה חיובית את הסיפור. אולי מפחד ממערכות יחסים, ואם היא סבלנית, היא תוכל גם להגשים את השאיפה הנשכחת שלי. אחי, אתה לא בסדר ברמה אחרת. אם אני אגלה שלא... כזה חרמן דפוק, מה אתה רוצה לקרוא לתקום בתולים ולראות את הדם על הזין שלך? מה, זה מה שאתה רוצה? לך תזיין מישהי במחזור. כלומר, סביר להניח ש... פתיחת יצור. כן, שכבר הייתה לה מערכת יחסים רצית. זה יעיר את ההיגוד שלי. כלפיה באור הרבה יותר שלילי. כמובן, מי שאף פעם לא יצא עם יתו, אתם מרגישים פספסתי משהו? לא. אתה אידיוט. לא. אתה אידיוט וחרמן ואין גבול לכמות ההורמונים שעוברים לגברים ואומרים, למה זה אין בתולה? כאילו זה אין בתולה, לא ג'יטה פנטזיה. כאילו זה שאיפה, אחי. כדי להיות הראשון, הראשון. הראשון שלה. כן, אתה יודע מה זה... לא רוצה להיות הראשון, אתה רוצה להיות הכי טוב. אתה יודע מה זה לזהן בתולה, אלוהים ישמור אותי.
אתה לא רוצה להיות הראשון, אתה רוצה להיות הכי טוב. בדיוק. לא יודע אם הכי טוב, אתה רוצה להיות טוב מאוד. לא הכי טוב. הכי טוב אתה מציב סטנדרטים בלתי אפשריים. אתה רוצה להיות בחלק העליון, אבל לא the backs of the backs. כי אז אתה צריך כל הזמן להיות ברמה הזאת. זה לא פשוט. ואז אתה צריך שיהיה לך כסף. כן, אחרי שנגמר עניין הסקס צריך כסף. כן, כן, לא, אני... שר, אתה פעם היית עם בתולה? אני חושב שלא. אני כן. לא פספסת כלום. לא שאני מבייש אותן, אבל זה פשוט תהליך. כן, זה סבלנות. תהליך. תהליך, סבלנות. לא אחת שתאבד את הבתולים בסטוץ, ברור. הן חפשות לסמוך על מישהו, הן חפשות להתאהב, הן חפשות שזה יהיה מרגש ומדהים. וואו, וואו, וואו. כן, אז תשמע, אם יש לך את הסבלנות, לך על זה. אם לא, אחי, ואתה בן 24, נראה לי שכל מה שאתה רוצה זה זיין. לך זיין מישהי מחזור, ותספר לעצמך שהיא בתולה, אחי. שפשוט לא. לא, תשמע, אחי, מה, אני אגיד לו לא? שילך שיהנה, פשוט ש... פשוט תהנה, כן. אני אומר, פשוט תלך לנו, אתה רוצה את החרמן. לא, איזה פנטזיה משוגעת, אין פה... אין פה מה, כן. טוב, בוא נגיע לכבד בסוף, בוא נקפוץ לבא. היידה. התאהבתי בבחור במוצא דרוזי, ואנחנו עובדים סמוך אחד לשנייה. מה הייתם עושים במקום? אני בכלל לא נוטה להתייעץ באינטרנט על דברים אישיים, אבל אני אשמח לעצתכם. התאהבתי בבחור במוצא דרוזי, מדהים. דרוזי, כן. אנחנו לא ביחד. ואני מרגישה שיש בינינו חיבור, למרות שהוא אומר שלא נוכל להיות ביחד. העניין הוא שאני מאוד אוהבת אותו, ואגב, אנחנו עובדים בסמוך אחד לשני, אפשר לומר. מה הייתם עושים במקומי? כלום. כלום. נותן לזה להתפוגג. כלום. נותן לזה למות. מאוד אוהבת אותו, מעולה, הוא בן אדם טוב, נהדר. גם אני... גם את עושה קרוס על עניין האמונה, שהוא אמר לך שאתם לא תוכלו להיות ביחד, וגם, כאילו הוא אמר, אם הוא אמר לך שלא תוכלו להיות ביחד, כנראה שהוא גם חשב על זה. אם הוא אמר לך את זה. אז זה אחד, עניין האמונה או השבטיות נקרא לזה ככה, זה אחד. הדבר שני, לא עושים סקס בעבודה, במיוחד אם לא מישהו שאת נמצאת מולו. תחשבי שהוא יגמור מהר. איך תראי אותו מחר בעבודה? הוא בא, רק מכניס, זהו, גמר. איך תראי אותו מחר בעבודה? הוא יושב מולך. הוא יושב בזה, אתם עובדים סמוך אחד לשני. איך תעשי את זה? Nobody knows. ממליץ גדול, לא הרבה עבודה עם מין. זה מצחיק, זה כיף, כאילו זה פנטזיה מסוימת, אבל לא לעשות זה עם מישהו שהוא יושב לידך. לא, וגם גברים, לא לעשות זה עם מישהי שהיא איתכם באותו צוות, או ממש קרובה. אם זה חברה גדולה וזה מישהי ממקום אחר, מצוות אחר, ממישהי שאתם לא רואים אותה ביום יום, אלא אולי פעם ב, לא יודע מה, שנה באיזה ערב חברה, בסדר. אבל תחשבו שאתם תצטרכו, אתם תצאו עם מישהו, וכעבור כמה שבועות זה לא ילך. על הסיכוי שאתם תיפרדו ברע, יהיה לכם בלגן. אז זה אין טעם. צודק. צודק. אין לי מה להגיד. כן. אין לי מה להגיד. זה נראה כמו בור שצריך פשוט לדלג. או שתזדני איתו ותראה איך זה. ואז תעשי את הטעות פעם אחת, ותראה מה יקרה מחר. לגמור מוקדם פעם אחת וזהו, ואז אתה תצטרכי לעבור מקום עבודה. כן. אתה מסית ליהודים, אתה מסית יהודים לדתות אחרות. אני לא מסית, היא רוצה להזדהן איתו.
סבבה, בוא נמשיך. אוקיי, התאהבתי בבחור ממוצא דרוזי, סליחה. אבא שלי הרביץ לאמא שלי כשהיינו קטנים. או, כבד. אני צריך להגיב על זה היום. לא. התלבט בן 25. אני נזכרתי לאחרונה מספר מקרים שאבא שלי הרביץ או נעל בחדר את אמא שלי. כנראה שהייתה סיבה. הייתה סיבה, אני לא אומר שזה מוצדק. תן לי לקרוא את זה עד הסוף. לפני שאתה שוביניסט, תן לי לקרוא את זה עד הסוף. אוקיי. בסוף תגיד ידעתי אם אתה רוצה, אבל תן לי לקרוא עד הסוף. נו. ההורים שלי גרושים לא מאז, משכו יחד עד גיל מאוחר עם הרבה צעקות בבית, ובוא נגיד שהם נורא בעד שנפוס צד בסכסוך, אבל עד היום השתדלנו לשמור על ניטרליות. נכון, זה הדבר הנכון. הקטע הוא שבגילי הנאורים אני דווקא זוכר את אמא שלי האלימה והמתפרצת. Here we go! האלימות מצד אבא נפסקה בגיל מאוד מוקדם, לפחות ממה שאני מכיר. בקצרה, שניהם לא תכלית. שניהם לא תלית. אבל להרביץ לאשתך זה באמת אירוע חריג מבחינתי. וואלה. מצד שני עברו 20 שנה, האם אני באמת צריך לפתוח את זה? מה יצא מזה? להניש אותו? צריך לציין שבהרבה דברים הוא ממש בסדר, והקשר בינינו רגיל פלוס. אבל אני לא חושב שלהתעמת איתו יועיל במשהו. סביר להניח שיחיש. אמא שלי כנראה לא תדבר הרבה, היא לא מוכנה לדבר איתנו דברים כאלו, משום שכועסת שלא בחרנו בצד שלה. 20 שנה זה באמת הרבה מאוד זמן, מצד שני זה באמת אירוע חמור. למה עכשיו פתאום נזכרת שאתה צריך לתפוס צד? למה אתה צריך להניש אותו? למה? כי אמא שלך עצבנית עליך שלא בחרת בצד שלך, או שאתה ומי זאת אחותך? לא יודע, אתה בן 25, אתה לא צריך להתעסק בזה יותר. כן, זה... אם אתה מרגיש שעדיין יש שם משהו שהוא טריגרד, לך למטפל, כן? לך למטפל שיעזור לך לשים את זה מאחוריך. אבל אם אתה רוצה להעלות את זה מולם, וזה בסדר להעלות את זה מולם, הייתי ממליץ לך להגיע כמה שיותר מוכן, וגם זה לך למטפל בעניין, כי אתה רוצה לדעת מה היה שם. כי אתה רוצה לדעת, אם אתה רוצה לדעת, כלומר זה מסקרן אותך, אני רואה. אבל אתה לא צריך להעניש אף אחד על דברים שהיו לפני 20 שנה, אתה לא משטר את ההגינות והצדק. כאילו, אני במקומך... זה מוזר. אני לא יודע. שחרר. אני אומר שחרר, שחרר. כן, בגדול, snap out of it. כמו שסיינפלד אמר. ותצא מהבית, אל תגור איתם. אל תגור איתם, חד משמעית, לא משנה, שכר דירה... אני מניח שהם כל אחד בדירה אחרת. אבל זה פאקינג תעמולה. אני מדבר על המתלבט. המתלבט, תשמע, תמצא, אל תגור עם אף אחד מהם, לא עניינך, אל תגור איתם בכלל. תשתדל לצאת, תצא מהבית פשוט, תצא מזה. אתה רוצה לבקר אותם פעם בכמה זמן? בכיף, זה לגיטימי. אם הם רוצים להעלב שלא תפס את הצד, זה בעיה שלהם, לא שלך. לגמרי. אם בוחרים לוותר על הבן שלהם כי הם נעלבים, זה בעיה שלהם. אבל אני אומר לך, אל תבחור צד, אל תתעסק בזה. אם אתה צריך לעבוד על זה ואתה צריך לרפא את המקום הזה, לך למטפל. גם אם תעשה פעולה אקטיבית מולם, הוא יכין אותך כמו שצריך, מטפלים טובים, יכינו אותך כמו שצריך. Take it easy. ולשאלות מטומטמות שלנו, תנו לייק, קומנט, שייר וסובסקרייב בכל הערוצים, ספוטיפיי, יוטיוב, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, פייסבוק, אינסטגרם ומיקס קלאוד. אז פאקינג פוטבול או פאקינג בסקטבול? בסקטבול. For what? אני בבעיה בעניין הזה, כי כדורסל, אם אתה לא צופה בשחקנים שהם מרהיבים או מיוחדים, כבר קשה לצפות, אחי. כדורסל תמיד היה יותר כיף שחק. כן. תמיד יותר כיף גם לראות בלייב כדורסל, אבל לראות בטלוויזיה, כאילו יותר מדי הפסקות, אני מאבד את הריכוז כבר. כאילו רק אם זה משהו שהוא פרקטית דחוף לי, נגיד שאני צופה באיזשהם הדרכות על אימון, או אני עושה איזשהם התאמות, או אני רואה את הדריכי וידאו או דברים כאלה, אז כדורסל עדיף.
יש גם הרבה הרבה בפנים, אבל אם לצורך העניין, האם זה לראות ממש משחק כדורסל או משחק כדורגל, עובדה שאני רואה יותר מנצ'סטר יונייטד מדאלאס מאבריקס בתקופה האחרונה. כאילו, אני לא מדבר איתך על הפלייאוף, אבל בשבוע, שבועיים האחרונים, מאז שהעונה התחילה, לא ראיתי משחק מלא של דאלאס, למרות ששילמתי על ליג פאס. בוא נראה, למה אני לא מתחבר לליג פאס שלך? אתה רוצה? אני אתן לך את הסיסמה אחר כך. תן את זה, תן את הפרטים. יש פה שעות, אני יכול לראות משחקים בשעות נורמליות פה, אתה עושה צחוק. תרביץ? סבבה, אני אתן לך. אבל סבבה. בכל מקרה, יש לך קבוצה מועדפת, דאלאס מאבריקס, תהנה. בסדר, אני אוכל לראות גם את האחרים, לא אכפת לי. בהחלט. בכל מקרה... התחילו לענות לך על זה. לתגובות? כן. מישהי נתנה לך לייק. למפלגת העבודה. בוא, לפני שנגיע לשאלות המטומטמות, בוא נראה מה הגיבו. לא, אבל זה רק לייק נראה לי שנתנו לך. רק לייק? בסדר, נראה, אני צריך לתת לזה קצת זמן להתבשר. בסדר, לא נורא. סבבה, טוב, שאלה, טוב, אמרנו, כדורגל או כדורסל, סליחה, חרגנו מהנושא. בוא נחזור לנושא. כדורגל או כדורסל. אני מעדיף לצפות, וואלה, קשה לי להגיד, אני כבר לא צופה הרבה בכדורסל, אני צופה בכדורסל שיש פלייאוף. גם אני ביססתי את זה עם אניה, שאי אפשר לדבר איתי ממש שיש פלייאוף. בצדק אגב. כן. זה כאילו, דווקא שנגיד אני הרבה פעמים בא ומנסה, אתה יודע, סליחה. ומה שאני עושה ואני אומר, אני לא לדבר איתי עכשיו, דווקא אז, הקסניה באה אליי, אומר לי, כן, צריכה שתעשה זה וזה. אבל אמרתי, לא לדבר איתי, מה זה יותר מדי? יותר מדי? לא לדבר איתי בזמן משחק? האמת שהיא מדברת איתי והיא שואלת אותי שאלות תמיד, כאילו שאלות של, מה זה? מותר לו להכניס את הכדור לטבעת עם שני הידיים מלמעלה? זה אין לי בעיה. אין לי בעיה עם השאלות האלה, רק שיהיה, אתה יודע, רק שלא תבוא, מאמי, אולי תחליף לבנג'י או חרה? מה אני עושה עכשיו? אני רואה משחק. אני רואה משחק. תשחררי אותי. כן, אני לא הולך לעשות את זה. בדיוק. עד שאין טיימאוט, אני לא הולך לעשות שום דבר. וגם שיש. אני הולך לעשות את זה סופר מהר ולחזור למשחק. גם שיש טיימאוט, אני הולך לראות את ההיילייט שהיו עד הטיימאוט. בדיוק. אני הולך לראות את זה שוב. לראות את המשחק שוב, כן. כן, אז... כן, אני אומר לצפות כדורסל, לשחק, יכול להיות לשחק, אפשר לשחק, אני לא יודע, אני לא יכול להשוות ביניהם, נגיד זה ככה. לשחק בגלל שאני יודע מה אני עושה יותר טוב בכדורסל. בהחלט. כן, אבל אם הייתי יודע מה אני עושה בכדורגל, יכול להיות שזה לי גם באותו רמה של כיף. יכול להיות. כאילו נראה לי שגם על השחקן הכי קטן, לא, שניהם בעצם, כאילו שחקן בכדורגל הוא הרבה יותר משפיע משחקן בכדורסל לדעתי, למרות שהמספר הוא הפוך. תחשוב, בן אדם אחד עשה טעות, 1-0, יכול להיות שנגמר המשחק. טעות אחת. טעות אחת. עשית טעות אחת בכדורסל, אתה יכול להחזיר. שתי נקודות כולה. בדיוק. 3. פלוס עבירה. 4. עדיין אפשר להחזיר. אתה יכול להחזיר את זה. ודי מהר. אלא אם כן אתה עושה טעות בדקה האחרונה של המשחק, אז זה קצת בטוח. זה סיפור אחר, אבל אני מדבר איתך על טעויות באמצע המשחק, אתה יודע. לקראת המחצית, אתה בא, אתה עושה טעות 1-0, מול מוריניו אין לך סיכוי. הבונקריסט המגעיל הזה. טוב. Game over. כן. Game over. נרך חני או שמנים ארומטיים? שמים שמנים בתוך הנר, יש כזה נר כזה, שאתה מרתיח שמנים, ואז... מה קורה באוסטרליה, תגיד? היה לי את זה גם בארץ, אחי, זה מדהים. כן. בהחלט. מה אתה עושה עם הידיים שם? מה, אתה מעונן? אני סתם... אתה מעונן עם נר חני או עם שמנים ארומטיים? שאלה של נשים, לא יודע למה שמתי את זה שם בכלל.
כן, יצאת מתחנגל רצח. טוב, מטריה חזקה או מעיל גשם טוב? מעיל גשם טוב. ברור, מה אני פאג. ברור, אחי. Got an umbrella. What a fairy. מה, ירקתי פה, אחי, על הכל. ידעו לי, מה, בפי של הפרי. What a twat, fairy. ככה, יצא לי אחד. לא יודע אם ראית את זה, בהקלטה ראיתי. God damn. אני ראיתי את זה. כן, אז מעיל גשם טוב קל, אני גם עושה פה דאבל צ'אלנג' מעיל גשם שגם שומר על האופניים החשמליים שלי, God damn. או מטריה שהיא כאילו מכסה כמו שצריך. עושה את הראש? מטריית ראש. בלתי, זה מטריית ראש, אבל... כמו כובע? כן, זה טוב, אבל היא לא מגינה על הבטריה ועל המנוע. וזה מה שצריך, כן. טוב, בסדר. עדיף להיות טבעוני לחודש או לאכול רק בשר במשך חודש? וואי, זו שאלה טובה. רק בשר. לא, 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 זו שאלה... אני אסביר לך, יש לי חבר שעשה דיאטה, והוא אכל מלא סלמון, והיום הוא לא יכול לאכול סלמון יותר, נמאס לו לאכול סלמון, הוא כבר 3-4 שנים אחרי הדיאטה הזאת. הוא לא יכול לאכול סלמון. אז אם אנחנו מדברים על תקופת זמן מאוד מוקצבת, יכול להיות שטבעוני, אחי. כי זה, לדעתי, יש שם יותר מבחר מאשר טוב. אז מה אתה אוכל בשר? מה אתה אוכל בשר? אם אנחנו מדברים על רק לחודש, אולי טבעוני. אם אנחנו מדברים לכל החיים, בשר. גם לחודש, גם לכל החיים בשר. שניהם. למה? כי אני תותח! תן לי. נו מה? תשמע, כמה סוגים יש לך בשר, של בשר? הרבה. נו, אבל לא כזה דבר. הרבה, ופה, אבל לא, אבל אין, הטעם שלהם הוא לא שונה בהמון. זה עדיין עסיסי. בטח. אבל עוד משהו, אחי, אל תשכח. אני לא יודע איך הבשר אצלכם, הבשר פה הוא מאוד יקר. הבשר אחי... פה דיים, אחי. וזול? מחיר טוב. מחיר כן? טוב, כן. כמה הולך סטייק אנטריקוט לקילו? $30. בשקלים? 80 שקל. אתה יודע כמה זה בארץ? 180 שקל. הזולים זה 170. הזולים. ואני מדבר איתך על כל מיני פאקינג שופרסל כאלה, שאיכות שם מוטלת בספק. אני דיברתי איתך על שופרסל שלנו, קוראים לזה קולס, אבל... אני בטוח שהאיכות בקולס הרבה יותר טובה משופרסל של המוצרים. אני בטוח שכן, כי הבשר שמגדלים פה הרבה יותר חוטי מהבשר בארץ. ברמה, בבקשה. הבשר פה ברמה אחרת לבשר בארץ. כן. כן, אתה רואה איך... אחי, הפרות מגדלים אותם פה בחוות ענקיות, הן כל היום מתרוצצות. רק מחרבנות לך... בשטח פתוח, אתה אומר. כן, זה... באות לך יש לך רימת חלבון על הצלחת. God damn, איזה יופי. כן, free range, לא פרות שגדלו בתוך החרא אחת של השנייה. בגולן יש לך קצת פרות שגדלות, שגדלות בצורה הזאת, אבל נדיר בארץ. נדיר, בגלל זה מייבאים מפה. בארץ, בישראל מייבאים בשר מאוסטרליה, אם אתה לא יודע. זה הגיוני? כן. טוב. עד שמגיעים, תנו לחיות לחיות, ואז הם כאילו מוחים על זה. אנשים עדיין יקנו בשר, זה פשוט יהיה להם יותר יקר אם לא יאהבו את זה. סוציאליסטים, בכל מקרה. כן, יש לך שאלה אחרונה, שאלה טובה. נו, תרבית. שאלה מעולה. אם היית יכול, היית מונע את התרסקות התאומים או התרסקות השוק ב-2008? כנראה התרסקות השוק ב-2008. אבל השאלה היא, מה זה למנוע? אם היית אומר? אם אנחנו מדברים על רפורמה מוחלטת שבאמת תצליח לאושש את השוק ואז לא תהיה הקריסה, אני לוקח את זה באלף ידיים על התאומים. אוקיי, על זה אני מדבר. אז על אלף ידיים, כי אתה יודע מה טוב היה בתאומים? ויסלחו לי כל הקורבנות.
פשוט דפק את הזכיחות של האמריקאים, של אמריקאים בתחת. ככה. הם חשבו שזה לא יגיע אליהם, ומתו שם אלפי, אם לא עשרות אלפי אנשים, ככה. אלפי, לא עשרות אלפי. כן? כן. אז בכלל עדיף. בטח. הרוגים? אחי, 3,000 הרוגים כולה? הייתי בטוח שזה איזה 15,000-17,000. את מי זה מעניין? מעל 10,000, לא, מעל 9,000 נפגעים. כן, אחי, נו, זה, אחי, זה לא מעניין. תשמע, אבל אתה יודע מי עמד מאחורי זה? מי? סדאם חוסיין. בכל מקרה... כן? מתי הוא מת, סדאם? סדאם? כן, מתי הוא מת מצאו אותו? הנה, כן, ב-2006. סתם, לא סדאם חוסיין, סליחה, זה לא סדאם חוסיין, זה עכשיו יקחו אותי ב... בין לאדן. זה מאפגניסטן, בין לאדן, כן. כן, נראה בחור חמוד, נראה תימני. אוסאמה מת לפני 11 שנה כבר. כן, דברים... בוא נעמד, 1.95 מטר זה הגובה שלו, גאד, דיים. באמת? כן. לא ידעתי. בסדר, אבל הוא מת. או כמו שאנחנו נוהגים בפודקאסט לעשות, הוא מת. אבל למה עשינו את זה בפעם הראשונה? למלכה של אנגליה. יופי. טוב, בוא נסגור עניינים. אני רוצה להודות לכל מי שיצטרף אלינו לפרק מספר 67 של ללא צנזורה. תנו לנו אוקיי ברשתות, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט, יוטיוב, ספוטיפיי, מיקס קלאוד, פייסבוק ואינסטגרם. אני מודה מאוד לדרור ברם שיצטרף אליי לכל שאלה, בקשה, טענה, מענה והצעות עסקיות כאלה ואחרות. מוזמנים להיכנס לאתר שלנו nocensorship.com, תשימו שם פרטים בטופס ואנחנו נשמח לעזור לכם ולענות לכם. שיהיה לכם שבת שלום, אוהבים המון, ו-go fuck yourself. יאללה, להתראות.